דרגה סמר, יחידה גדוד לוי, אזור חברון, תקופה 2004-2005. היו הרבה מקרים של אלימות של מתנחלים כלפי הפלסטינים. הכי מפורסם זה הקטע שהיו צריכים ללוות את הילדים לבית הספר כל יום בדרום הר חברון, באזור של סוסיה. כל בוקר סיור של הדרגה היה צריך, של הגדוד, סליחה, היה צריך ללוות את הילדים הפלסטינים לבית הספר שלהם, כי המתנחלים היו יורקים עליהם, זורקים עליהם דברים. היו כמה פעמים שהגדוד לא היה לו כוח אדם לשלוח סיור, אז היו מגיעות אלינו תלונות של הפלסטינים דרך המתק. הם היו מתקשרים. הפלסטינים אומרים שהמתנחלים מרביצים להם, לא נותנים להם לעבור. אתם צריכים לשלוח את הסיור.